הנביא מלאכי, בפרק האחרון, פרק ג', מתייחס למעשה מדובר שם בסקירה של כל מערכת היחסים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל מתחילת ההיסטוריה. והוא מדבר שם על העליות והמורדות בקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, קשר שהתחיל במעמד הר סיני, ברמה הלאומית, התחיל עם האבות, אברהם יצחק ויעקב, אבל ברמה הלאומית, במעמד הר סיני, שבו עם ישראל התחייב לקבל את מצוות הקדוש ברוך הוא, מצוות האלוקים, מערכת החוקים שהקדוש ברוך הוא יחוקק כמערכת החוקים הלאומית של העם היהודי לדורות, כמו שהקדוש ברוך הוא שולח את משה במעמד הר סיני, להציע לעם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אלה הדברים אשר תדבר לבני ישראל, משה חוזר עם התשובה של העם, נעשה ונשמע. כל אשר דיבר השם נעשה, הייתה אחדות, ויען כל העם פה אחד. היה אחדות מוחלטת והסכמה לאומית לקבל את מערכת החוקים האלוקית כמערכת החוקים של העם היהודי לדורות. אלא שבמהלך ההיסטוריה היו מצבים שבהם עם ישראל ניסה להתחכם עם ההתחייבות הזאת, לאמץ תרבויות אחרות, לאמץ דתות אחרות, לאמץ את הבעל ואת האשרה ואת האשתורת ואת כל העבודה זרה שהייתה. ומראש הרי נאמר בהסכם שאם עם ישראל לא ישמור את מצוות התורה, הוא יוגלה מארצו, הוא יסבול ויעברו עליו צרות רבות מאוד. הנביא מלאכי עומד עכשיו בסוף התקופה הזאת, בתקופה שאחרי חורבן הבית הראשון, הנביא מלאכי הוא ממקימי הבית השני, והוא עכשיו מוסר מסר להיסטוריה, מסר שעד חידוש הנבואה באחרית הימים לא יעבור מסר נוסף דרך הצינור הזה שנקרא הנבואה. לכן המסר הוא מסר מאוד דרמטי, והוא עוסק בשאלה גדולה שיעלו אותה יהודים במהלך הדורות, וככל שהדברים יגיעו יותר לתקופת אחרית הימים, השאלה תתעצם ותגדל ותהיה הרבה יותר בעייתית לכאורה, כאשר עם ישראל ישתמש בה בתור תירוץ. למה אנחנו לא עושים את החלק שלנו בברית בינינו לבין האלוקים? מכיוון שאלוקים עזב את הארץ. הוא לא משגיח על מה שקורה. עובדה שיש אנשים טובים שסובלים, שיש אנשים רעים שמצליחים. כאמור, השאלה הזאת שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו, העניין הזה שעל פניו נראה שאין השגחה למה שקורה, היא העיקר, או עיקר הסיבה מדוע יהודים יכולים כאילו להרגיע את עצמם בזה שהם לא חייבים יותר להיות מחויבים להבטחה בהר סיני של הנעשה ונשמע. ואומר הנביא, הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אליך היכלו האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר השם צבאות. כמו שאמרנו, הפסוק שהוא הפתיח לכל העניין הזה, לכל הסקירה הזאת, הוא הפסוק האחרון של פרק י' של פרק ב', פסוק י' ז' בפרק י' ב', הוגעתם השם בדבריכם ואמרתם במה הוגענו, ואתם אומרים, בציניות, כנראה שהשם אוהב את הרשעים, אחרת איפה המשפט, איפה הצדק. ואז בתחילת פרק ג' הוא אומר, אל תבנו על זה. אל תבנו על הטיעון הזה. כי בסופו של דבר, האירועים יתרחשו באופן כזה שאי אפשר יהיה לצפות אותם מראש. נראה שוב, הנני שולח מלאכי. אני שולח שליח. את השליח שאמור להיות זה שיבשר את הגאולה ויבצע את הגאולה. הנני שולח מלאכי ופינה דרך לפניי, ופתאום יבוא אל היכלו, האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפצים, הנה בא, אמר השם. הוא מדבר פה על המשיח ועל אליהו הנביא. מלאך הברית זה אליהו, אליהו נקרא מלאך הברית. אליהו הנביא הוא האדם היחיד ששרד מתקופת הנבואה, והוא עתיד לבוא עם משיח בן דוד, כמו שברבים מעדות ישראל נהוג לפיית במוצאי שבת. אליהו הנביא, אליהו התשבי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. הוא אומר, לא תהיה התראה מוקדמת ותהליכים שאפשר יהיה, זה יקרה פתאום. ולכן אל תבנו על זה. כי עד תקופה מסוימת ייראה שכאילו אין דין ואין דיין, והכל נתון למקרה, וכל אחד עושה מה שהוא רוצה, והוא לא משלם את המחיר. אבל יש השגחה, והנני שולח מלאכי ופינה דרך לפני, ופתאום יבוא אליך לו, האדון אשר אתם מבקשים. והוא אומר, ומי מחלקל את יום בואו, ומי העומד בהיראותו, כשזה יקרה, אז יהיה פתאום גילוי גדול של האמת, כי הוא כאש מצרף וחבורית מחבשים. ואם זה מזכיר לכם, הוא מזכיר עוד פעם את אותו דימוי שמשתמש בו הנביא זכריה.
וצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. זאת אומרת, האירועים שיהיו נלווים לביאת אליהו הנביא וביאת המשיח, יהיו אירועים מאוד קשים, כמו אש שמצרפת את הזהב הטהור, את הכסף הטהור, צורף, וכבורית מחפשים, וכמו בורית, שזה חומרי כביסה שמנקים כביסה מלוכלכת. וישב מצרף ומתאר כסף, וזיהר את בני לוי וזיקק אותם כזהב וככסף, והיו להשם מגישי מלכה בצדקה. הוא מדבר על אותם תהליכים שיש שם כדי להוציא את הסולת, להפריש את הפסולת מתוך הסולת, כלומר, אותם יהודים באחרית הימים שיהיו ראויים להיות משרתי השם, אם זה בני לוי או כלל עם ישראל, הם יעברו ניסיונות קשים מאוד. והניסיונות האלה לחלק מהאנשים יוכלו להם, לאנשים, כאשר הם יאמרו בעצם אין דין ואין דיין. וזה יהיה הניסיונות הקשים של אותו קור היתוך שמתואר הן כאן והן בזכריה. והוא ממשיך ועושה את החשבון הזה, אני מדלג לפסוק י' ג', וכאן כתוב דבר גדול ועצום. תראו מה כתוב כאן. חזקו עליי דבריכם, אמר השם, ואמרתם, מה נדברנו עליך? הוגעתם את השם בדבריכם, נכון? זוכרים שם? עכשיו הוא אומר, חזקו עליי דבריכם, ואמרתם, מה נדברנו עליך? ושוב אתם אומרים, מה כבר אמרנו? ועכשיו הוא מעלה את הטיעון הזה. אמרתם, שב עבוד אלוקים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני השם צבאות. הוא מתאר פה תקופה מעניינת. זאת אומרת, היום אנחנו נמצאים בתוך התקופה, או קצת אחרי איפה שהיא התחילה. הוא מתאר מצב שתהיה גלות ארוכה מאוד, ויהיה הסתר פנים, ויהיה חושך, ובאמת ייראה שאין דין ואין דיין. ואז בשלב מסוים בהיסטוריה, תהיה קבוצה בעם ישראל, שתעשה חשיבה מחודשת על השאלה של מהות העם היהודי. שימו לב, זה דבר מדהים. חשיבה מחודשת על מהות העם היהודי. והיא תגיע למסקנה, הקבוצה הזאת, שאין שום טעם לשמור את אורח החיים היהודי המקובל מאז מעמד הר סיני, והגיע הזמן לשנות אותו. למה? כי הם יאמרו ככה, שב עבוד אלוקים, מה בצע כי שמרנו משמרתו, אין שום טעם להיות כפופים עדיין למשמרת, דיינו לחוקים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במעמד הר סיני. שב, זאת אומרת, זה חסר ערך, זה לא משתלם להיות עובד השם ולשמור את מצוות התורה. מה בצע כי שמרנו משמרתו? מה הרווחנו מזה? יעשו כאילו חשבון נפש היסטורי, ויגידו, לא הרווחנו מזה שום דבר. מה בצע כי שמרנו את משמרתו, ששמרנו את מצוות התורה? וכי הלכנו כדורנית מפני השם צבאות. הרי בשל העובדה ששמרנו את מצוות התורה, היינו שונים מאומות העולם, באורח חיינו. וכתוצאה מזה הם שנו אותנו. הלכנו כדורנית, כלומר ההיסטוריה שלנו הייתה קודרת, מלווה בהמון כאב, והמון ייסורים, והמון פוגרומים, והמון צרות. די. זה מה שהם יאמרו. זאת אומרת, בשלב מסוים בהיסטוריה, יהודים יבואו ויגידו לא עוד. אנחנו לא יותר חייבים למשמרת השם, זאת אומרת, למעמד הר סיני ולחוקי השם. תהיה כזאת תקופה. ועכשיו הם יאוששו את הרעיונות שלהם במה? בטיעון הבא. ועתה אנחנו מאשרים זדים. גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוקים וימלטו. רוצים ראייה שזה לא רלוונטי יותר? הנה בואו תראו כמה הזדים, כלומר הרשעים, כל אלה שמטריסים ועושים בכוונה תחילה, הם מאושרים, טוב להם. גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו, הם מצפצפים על הכל, הם עושים מה שהם רוצים ואלוהים לא עוצר אותם. ראייה זה לא רלוונטי יותר. מה בצע? שימו לב למילים האלה, שר עבוד אלוהים, זאת אומרת אין טעם יותר בשמירת המצוות, לשמור את משמרתו, המשמרת זה החוקים, ההנחיות. כל זה, לאורך ההיסטוריה, לא פעל לטובתנו, רק הלך נגדנו, גרם לנו להיסטוריה קודרת, ואז הם יגידו, לא רוצים יותר. לא שומרים יותר את המשמרת, את משמרת השם. מה שמדהים פה, זה שהנביא מלאכי אומר את זה, לפני 2,500-2,400 שנה, התחילת עם הבית השני, הוא מדבר על אחרית הימים, הוא מדבר שככל שהחושך הרוחני ילך ויגבר, יהיה מצב שיהודים יחליטו שהיהדות יותר לא רלוונטית. אם נסתכל על ההיסטוריה, נוכל לראות שבתקופה האחרונה, יחסית, זאת אומרת, בתקופה שלפני
250 שנה, אני מתכוון לתקופת ההשכלה, זה בדיוק מה שאמרו היהודים, חלק מהם. זה בדיוק מה שהם אמרו, אבל אין יותר, לא מחויבים יותר לכלום. לא מחויבים לתורה, לא מחויבים למצוות התורה. ניסו לבטל את מצוות התורה ולשנות את האופי של העם היהודי. זאת הייתה המגמה המוצהרת של תנועת ההשכלה וכל מה שבא בעקבותיה. לשנות את האופי של העם היהודי. לא עוד יהודי שומר תורה ומצוות, כי זה לא הוכיח את עצמו, עובדה. בגלל זה באה רק אנטישמיות ושנאה, ולכן אנחנו יותר לא מחויבים למצוות האלוקים. מי שמבין, זה מה שקרה לפני בערך 250 שנה, זה התחיל אז, במרכז אירופה, משם התפשט למערב אירופה, למזרח אירופה, למערב אירופה, לאחר מכן למזרח אירופה, והיום זה מקיף חלקים גדולים מאוד מעם ישראל. מצב שבו אנשים, חלקם לא מקיימים שום דבר, כי מבחינתם הכל לא רלוונטי יותר, חלקם מקיימים לשליש ולרביע, כי אפשר גם בלי, אפשר גם בלי לשמור מצוות ולכאורה להסתדר. הוא מתאר פה את המצב הזה של ההידרדרות הזאת, כשהתירוץ הוא, הנה הזדים מאושרים, הרשעים מצליחים, אותה ציניות שהוא הזכיר אותה בסוף פרק ב' שמה, פסוק י' ז', כנראה אלוהים אוהב את הרשעים, או איה אלוהי המשפט. במילים אחרות, הטענה של צדיק ורע לו רשע וטוב, לא? תהווה כביכול את ההצדקה, את הצידוק, למה צריך לעזוב את מצוות השם. למה לא צריך יותר להיות מחויבים ליהדות כפי שהיא באה לידי ביטוי בתורה ובמצוות התורה. הדבר המדהים הוא שאנחנו רואים את הדבר הזה, זה באמת קרה. זה באמת קרה, הנביא מלאכי דיבר על זה לפני המון שנים, אבל זה קרה בתקופה של 250 השנה האחרונות. עכשיו שימו לב להמשך, פסוק הבא. אז נדברו יראי השם איש אל רעהו. אז, באותה תקופה של חושך רוחני, של חוסר בהירות, של מצב שבאמת, איפה אלוקים, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, שאלה יהיו הטענות שיכאבו לאנשים, באותה תקופה תהיה קבוצה אחרת של אנשים בתוך העם היהודי. תראו איך מוגדרים כאן. אז, באותו זמן, נדברו יראי השם, איש אל רעהו. לא כל העם היהודי ילך עם הסחף הזה. תהיה קבוצה של כאלה שמוגדרים פה יראי השם. והם יראי השם גם בתקופה של חושך רוחני, שהכל נראה משדר הפוך מאלוקים ומהשגחה. הם יחזקו איש את רעהו. והם יהיו נאמנים לתורת השם, ולא יוותרו על שום דבר, ויבינו שהשם לא עזב את הארץ, והיהדות חיה וקיימת, והאלוקים רלוונטי, ומצוות התורה רלוונטיות. וכתוב פה את הדבר הבא. ויקשב השם וישמע. כשאותם יראי השם ידברו ויחזקו איש את רעהו נגד כל הסחף שקורה, השם יקשיב לזה וישמע. ותראו מה כתוב פה. ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. כדאי לשים לב היטב לספר הזה. השם יכתוב ספר. בספר הזה יכתבו שמותיהם של אותם יראי השם. בתקופה של חושך, חושך רוחני, בלבול עצום. אבל הם לא יעזבו את האלוקים, הם יהיו נאמנים לו עד הסוף, והקדוש ברוך הוא ירשום את שמותיהם בספר הזה. בשביל מה? הנה ההמשך. והיו לי, אמר השם צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה, וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. והיו לי, אמר השם צבאות, אני ארשום את השמות האלה ואני אשמור את הספר הזה. ליום אשר אני עושה סגולה, יבוא יום שבו אני אפתח את הספר הזה. ובאותו יום יהיה צורך להתייחס לאנשים ששמותיהם מופיעים בספר הזה. וכאן הוא נותן משל, והמשל הוא, וחמלתי עליהם, אני ארחם עליהם, אחוס עליהם, אציל אותם, אגן עליהם, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. כמו הקשר בין אבא לבן שנאמן לו ועובד אותו. יש פה משל מדהים, אני רוצה להתייחס אליו קצת בהרחבה, כי מאוד חשוב להבין אותו. זה הסיפור הגדול של אחרית הימים. העם היהודי יהיה במשבר, יבואו עליו צרות רבות מאוד, וכאן תהיה הבחינה. זה אותו קור היתוך, וככל שהדברים יתקרבו יותר לגאולה,
החושך הרוחני וקור ההיתוך, שזה משל כמובן, כן, לחום, לצרות רבות מאוד שיבואו על העם היהודי, וכאן ייבחנו היהודים. כאן ייבחנו הנאמנים להשם, שיודעים שבתוך כל האסתר הזה יש השגחה, והשם איתנו, ואנחנו צריכים להיות נאמנים לו למרות כל הצער והסבל שנראה מסביב, מול אלה שינטשו את הספינה, מול אלה שלא היו מספיק חזקים. זה העניין של קור ההיתוך. אומר הקדוש ברוך הוא, שיבוא יום שאני אצטרך, ואנחנו נסביר עוד מעט מה הולך לקרוא ביום הזה, הפסוקים הבאים מסבירים את זה, אנחנו נסביר את זה בשפה שלנו, כשנפרט טיפה יותר את המשל. יבוא יום שאני אצטרך להגן על עם ישראל, ואני אז אפתח את הספר ואראה מי מעם ישראל ראוי לאותה הגנה. מה המשמעות של המשל הזה? כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. צטט פה את הפירוט של המשל הזה, כדי שנבין את העוצמה שלו. תאר לעצמנו את הסיפור הבא. תאר לעצמנו זוג. זוג, איש ואישה, שהחליטו להקים בית, והם זוג באיכות אנושית יוצא דופן. גם הבחור, גם הבחורה, הם זוג איכותי מאוד. מתחתנים ומבינים את האחריות של הקמת משפחה, ומתמסרים לפרויקט הזה בכל האחריות הנדרשת. משקיעים במשפחה את הכל. נולדים להם שלושה ילדים. הילדים האלה הם בעצם כל המטרה. המטרה היא לגדל אותם נכון, לתת להם את כל הכלים כדי שהם יצליחו. והם רואים באמת פרי בעמלם. הילדים האלה הם ילדים טובים. הם מגיעים ממקום טוב, זוג הורים מוצלח. כבר בגן, בית ספר יסודי, בית ספר תיכון, הם הטובים ביותר בכיתה, הם תמיד המודל לכל האחרים, הם תמיד מתנהגים כמו שצריך. הכל, פשוט ההורים מסתכלים ורובים נחת. והילדים האלה גדלים, והם משקיעים בהם הכל, משקיעים בהם את פיתוח כל הכישרונות שיש להם, והדאגה לכל צורכיהם, ולתת להם את החינוך הנכון. הילדים האלה מגיעים לגיל שבו הם יוצאים לחיים. ונאמר שהם פונים למסלולים שונים. הבן הגדול פונה ללימודי רפואה, לומד רפואה, מחליט להיות רופא, מתקדם לאט לאט, בהתחלה הוא רופא כללי, לאחר מכן הוא מתמחה בתחום מסוים, ולאט לאט הוא הופך להיות רופא בעל שם עולמי. נגיד שהוא מנתח לב בעל שם עולמי. הוא כבר מגיע לגיל 35-40, ורופא צעיר מאוד מוצלח, וההורים גאים בו מאוד מאוד. אחיו הצעיר ממנו פונה למסלול אחר, הולך נגיד ללימוד משפטים, לימוד של... השאיפה שלו בשלב הראשון זה ללמוד עריכת דין, אז הוא לומד משפטים, נהיה עורך דין, העורך דין מתחיל, בהתחלה הוא עובד במשרד של עורכי דין, אבל לאט לאט הוא נהיה עצמאי, מוביל בעצמו משרד של עורכי דין, האתגר הבא זה ללמוד, לקבל תואר שופט, הוא אכן פונה לשיפוט, מתחיל בערכאה נמוכה, מגיע לערכאה גבוהה יותר, בסופו של עניין, נגיד בגיל 45-46, הוא מוצא את עצמו שופט בבית המשפט העליון. בעל, בהחלט מעמד חשוב מאוד, מוערך מאוד, עושה את עבודתו נכון, כולם מעריכים אותו, עמיתיו השופטים, עורכי הדין שמגיעים למשפטים אצלו, הוא שופט ברמה גבוהה מאוד. ושוב, להורים יש המון נחת. הילד השלישי נאמר, פונה לקריירה אחרת, הוא ממשיך בצבא, הוא מאוד אידיאליסט, והוא באמת מתקדם בסולם הדרגות, חותם קבע, קצונה זוטרה, לאחר מכן קצונה בכירה יותר. בשלב מסוים, בגיל 45, הוא מוצא את עצמו במטכ"ל. אלוף, אחראי על עניינים מאוד רגישים וסודיים, שדורשים המון אחריות לחיי האדם וכן הלאה וכן הלאה. התפקידים שלו הם סודיים, אבל כולם יודעים שהוא עוסק בדברים מאוד מאוד משמעותיים. ולהורים יש רק נחת. ההורים כבר מגיעים לגיל בוגר יותר, הם כבר מעל גיל 65-70, ויש להם המון נחת מהילדים. עכשיו, הילדים הם ילדים טובים, הם יודעים שההורים השקיעו בהם, יש להם הכרת הטוב להוריהם. נעבור קדימה עוד כמה שנים, בגיל 73-4, האם המשפחה חולה מחלה קצרה מאוד ונפטרת לבית עולמה, ונשאר האבא. האבא
הוא אדם מבוגר, צלול לגמרי במחשבתו. הוא אדם כאמור איכותי מאוד, לאורך כל חייו, הוא מעולם לא ביקש מאף אחד שום דבר, הוא בעצמו בנה את חייו ואת משפחתו במו ידיו, והגיע לכל ההישגים שלו בזכות ולא בחסד. הוא מגיע עכשיו לגיל מבוגר, או בגיל 75, 76, 80, הוא מגיע לגיל שבו לאט לאט המערכות הפיזיקליות לא ממש מתפקדות, אבל בראש הוא לגמרי לגמרי צלול. בגיל 83-4 הוא כבר ממש לא יכול לתפקד לבד, והוא זקוק לסיוע. ואז מה שקורה זה שדבר שקורה, אנשים יכולים להכיר את זה מכל מיני סיטואציות שקורות בכל מיני משפחות, הילדים, שלושת הילדים האלה שהם בעצמם כבר אנשים מבוססים ומבוגרים, מתכנסים למה שנקרא פגישה משפחתית, כדי לדון בעניינים העומדים על הפרק מבחינה משפחתית, וכמובן שהנושא זה מה עושים עם האבא המבוגר. עכשיו הם אנשים עסוקים מאוד, חשובים מאוד, מוערכים מאוד, עסוקים מאוד. והם דנים עכשיו, יושבים שם באיזה חדר, הם לא יודעים, אבל אבא שלהם מקשיב מהחדר השני לדיון הזה שבעצם הוא הנושא שלו. מה עושים עם האבא המבוגר? וכמובן עולה השאלה, האבא כבר לא יכול לתפקד לבד, מה עושים איתו? האופציה של מה שנקרא במכבסת מילים, מועדון גיל הזהב, כלומר, מושב זקנים, עולה. והם אומרים, ככה דנים בשאלה, אולי כדאי הגיע הזמן להעביר אותו מהבית שלו, כי הוא לא יכול לתפקד לבד, לאיזה מקום, אין להם בעיה, יש להם כסף, הם יכולים לדאוג לו למשהו ברמה מאוד טובה, ואחד מהטענות שמועלות, הוא גם לבד, שם הוא יהיה בחברה של אנשים, בגיל שלו, פחות או יותר, ואנחנו נדאג לכל מחסורו, נדאג שיטפלו בו כמו שצריך, עולה האפשרות הזאת. אחד מהילדים שמע, שומע את הרעיון הזה ואומר, אני לא מרגיש טוב עם זה. אני לא מרגיש טוב עם זה. איך שלא נקרא לזה, בסופו של דבר, זה לזרוק את האבא. כאילו, להסיר את האחריות מאיתנו. אבא שלנו השקיע בנו את כל מה שיש לנו, זה בזכותו. יש איזה בקשה סמויה כנראה של אדם במצב שלו, שאפשר לצטט את הפסוק המפורסם מתהילים. אל תשליחנו לעת זקנה. אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי, אל תעזבני. אני חושב שאם אנחנו נשלח אותו למועדון גיל הזהב, למושב זקנים, הוא ירגיש בעניין הזה לא טוב. הוא ירגיש כאילו לקחו אותו מהבית שלו, שמו אותו באיזשהו מושב זקנים. לא משנה איך נקרא לזה. אני מרגיש עם זה לא טוב. לדעתי, האחריות האישית, האנושית שלנו, שלי לפחות, מחייבת אותנו לטפל בו באופן אישי, לא נתת לו לרגע את ההרגשה שהוא לנטל עלינו. האחים שומעים את הדבר וזה מציק להם באיזשהו מקום, אבל הם אולי קצת יותר ריאליסטיים או קצת פחות רגישים, והם אומרים, תראה, יכול להיות שמוסרית אתה צודק, אבל זה לא מעשי, אנחנו לא נוכל לעשות את זה. אנחנו, כל אחד משני האחים האחרים אומר, אני לפחות מאוד עסוק באופן כזה שאני ממש לא יכול לתת את זה. אני לא יכול לטפל באבא באופן אישי. אז נדאג לו. אבל, טוב, יש דיון שלהם, האבא שומע ומקשיב לכל השיחה. בסופו של דבר צריך לקבל החלטה, ואז הם עושים הצבעה, ובהצבעה הזאת זה יוצא שניים כנגד אחד. הוא אומר להם, אבל בואו נתחלק, אני אקח אותו לשבוע, אתה תיקח אותו לשבוע, אתה תיקח אותו לשבוע. בסופו של דבר מסתבר שיש שניים נגד אחד, והשניים אומרים, אנחנו לא יכולים, עם כל הכבוד, אנחנו הולכים לשלוח אותו למושב זקני. האח שנשאר בעמדת המיעוט מסרב לקבל את זה. הוא אומר, אני לא רואה את עצמי, יכול להיות שותף להחלטה כזאת. אם אתם לא רוצים, אני אקח אותו אליי, אני אטפל בו לבד. אז הם אומרים לו, תשמע, כל הכבוד לך, אבל אנחנו לא יכולים לעשות מעבר לזה. ואז מה שקורה, זה שהילד הזה לוקח את אבא שלו, ילד, הוא לא כל כך ילד, הוא כבר בעצמו מבוגר, הוא לוקח את אבא שלו, כי פשוט באמת עקרונית, הוא לא מסוגל לחיות עם אפשרות כזאת, שהוא זורק את אבא שלו לעת זקנתו. הוא לוקח אותו אליו הביתה, מטפל בו אישית, בלי לתת לו לשנייה אחת לרגע את ההרגשה שהוא נטל, או שאפשר היה אחרת. ממש הכל באהבה ובשמחה. ועובר שבוע וחודש ושנה ושנתיים ושלוש וחמש, ואבא כבר בגיל 90. והוא מטפל בו במסירות לאורך כל הזמן הזה, בלי לתת לו לרגע את ההרגשה שהוא לנטל עליו.
אבא מגיע לגיל 90-91, איך שזה נראה, לא עולה בדעתו למות בכלל בקרוב. והבן מטפל בו במסירות נפש עצומה. הוא מגיע לגיל 94-95, ואז קורה משהו. מה שקורה זה ששלושת האחים האלה מתכננים איזו נסיעה לסדר איזה עניין של עסקים באירופה, והבן, כמובן שאבא נמצא אצלו, דואג שהכל יהיה מסודר בזמן שהוא ייעדר, והם יוצאים לטיסה הזאת, לנסיעה הזאת. במהלך הנסיעה, המטוס תוך כדי טיסה נחטף על ידי טרוריסטים, הם מנחיתים את המטוס לא במקום היעד המקורי שלו, משחררים את כל הנוסעים ומשאירים שלושה בני ערובה, את שלושת האחים האלה. מסתבר שהמטרה של הטרוריסטים זה להגיע לאינפורמציה או למשהו שהאבא של שלושת האחים האלה, שהוא אומנם בגיל 95 אבל הוא צלול לחלוטין, יש לו איזו אינפורמציה מסוימת שרק הוא יודע אותה, והטרוריסטים האלה רוצים את האינפורמציה הזאת, והם יודעים שהוא לא ייתן להם אותה מרצונו. ולכן הם פשוט שבו, לקחו בשבי את שלושת הילדים שלו. הם שולחים לו אולטימטום, ואומרים לו, תשמע, שלושת הילדים שלך בידינו, אנחנו רוצים שתספק לנו את אותה אינפורמציה שמעניינת אותנו, וכדי להוכיח לך שאנחנו רציניים, שלושת הילדים שלך נמצאים אצלנו. ואז הם מציגים בפניו אולטימטום נורא. הם אומרים לו, תראה, כדי להוכיח לך שאנחנו רציניים, החלטנו לא להיכנס למסע ומתן ארוך ומייגע. אנחנו נותנים לך 12 שעות, ומודיעים לך כבר עכשיו, שבתום 12 השעות האלה, אנחנו מוציאים להורג שניים משלושת ילדיך. אנחנו נותנים לך את הברירה להיענות לבקשתנו, ולהחליט, עד שתיתן לנו את האינפורמציה, איזה משלושת הילדים שלך להשאיר. אם לא נקבל ממך תשובה, אז אנחנו נחליט בעצמנו. הידיעה הזאת מגיעה אל האבא המבוגר. הוא כמובן מנסה לעשות כל דבר כדי לנסות להחלץ מרוע הגזירה, לבדוק אפשרויות של יכולת לחלץ אותם, הוא מגיע למסקנה שזה בלתי אפשרי, והזמן נוקף ומגיעים לשעה האחרונה, לפני תום האולטימטום של 12 השעות, כשהם מציגים בפניו ברירה אכזרית מאוד, שהוא יבחר מי משלושת ילדיו יישאר בחיים. צריך לדעת, אין אפשרות לתאר ייסורי נפש של אדם שצריך להחליט החלטה כזאת. כי בשביל הורים אין דבר כזה ילד רע. אין דבר כזה. ולכן, ההחלטה פה היא החלטה נוראית. עכשיו הוא מבין שהזמן עוזל, ואם הוא לא יאמר, הם פשוט יחליטו לבד. עם כל ההתלבטויות שיהיו בשורה התחתונה, כשהוא מבין שהוא זה שצריך להחליט, והוא יכול להחליט, ויש לו שלושה ילדים, שהוא אוהב את כולם, אבל בתוך סדרי העדיפויות האלה, כשהוא יודע שהוא יכול להציל רק אחד, את מי הוא יציל? את זה שהיה נאמן לו. אחרי כל ההתלבטויות, סליחה על המשל האכזרי הזה, אבל אני רק רוצה באמצעות המשל הזה להמחיש את מה שאומר הנביא. אומר הנביא, והיו לי, אמר השם צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה וחמלתי עליהם, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. כתוב על כלל ישראל, בני בכורי ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא אוהב כל יהודי. אבל יבוא יום, והמשל פה הוא לא מקרי, מה זה ליום אשר אני עושה סגולה? ביום אשר אני עושה סגולה זה אותו יום שתבוא מידת הדין, לתבוע למצות את הדין, כי זהו, הולכת להיגמר התקופה של הבחירה. ועכשיו צריך לעשות חשבון מי עבר את זה נכון ומי לא. ומידת הדין תתבע, וכביכול גם הקדוש ברוך הוא לא יכול להתווכח איתה. היא תתבע, מי ישלם את המחיר? כביכול הקדוש ברוך הוא מתאר את אותו מצב של מצוקה, של אותו אבא, שצריך להחליט, והוא אומר, אז אני אחמול עליהם, על אותם יראי השם וחושבי שמו, כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. זה פחות או יותר מה שכתוב כאן. אנחנו נצטרך לפרט את זה ולסיים את העניין, ואחרי זה לראות איך זה מתחבר לנבואת זכריה ויחזקאל בנושא מלחמת גוג ומגוג. על זה נדבר בהמשך.